שלום, אני רונית קמפ ואני לא רק מהחוג לתקשורת אלא גם מהתוכנית למחקר תרבות הילד והנוער בפקולטה למדעי הרוח, כמובן פה באוניברסיטה, ואני רוצה לדבר איתכם על ילידים דיגיטליים, משחקים רציניים ושינוי חברתי, המקרה של פיסמייקר. על מה אני מבצעת את המחקר שלי? אני חוקרת באיזה מידה משחקים רציניים יכולים לשמש כלי לשינוי חברתי עבור ילידים דיגיטליים. ולפני שנמשיך, בואו נגדיר את כל אחד מבין שלושת המרכיבים בתוך הנושא. משחקים רציניים הם משחקים שהמטרה שלהם היא מעבר לבידור גרידא. הם צריכים להיות מעניינים ומעוררי מעורבות והנאה ועניין, אבל צריכה להיות להם מטרה נוספת, במקרה שלי למידה על הסכסוך הישראלי-פלסטיני. שינוי חברתי, אני מתייחסת לשני היבטים עיקריים. דבר ראשון, רכישת ידע על הסכסוך, בעיקר על הצד האחר בסכסוך, ופיתוח של עמדה יותר מורכבת ומאוזנת כלפי שני הצדדים בסכסוך. וילידים דיגיטליים, זה ביטוי שטבע מרק פרנסקי ב-2001, ומתייחס לצעירים שנולדו אחרי 1980, כשטכנולוגיות חברתיות כמו יוזנט ובולטין בורדס, הסבא והסבתא של פייסבוק, הופיעו לראשונה ברשת, וגדלים בסביבה דיגיטלית שאת השפה שלהם דוברים בצורה שוטפת ורעותה, כמו הייתה שפת אימם. תחשבו לעצמכם על הצברים שביניכם. איך אתם דוברים עברית וישראלית כמו הייתה שפת אימכם? אותו דבר ילידים דיגיטליים מדברים את השפה הדיגיטלית כמו הייתה שפת אימם בצורה שוטפת ורעותה. המשחק פיסמייקר שבו מתמקדים המחקרים שלי יצא לאור ב-2007 ובגרסת סלולר ב-2015, שחקן יחיד יכול למלא בו את התפקיד של ראש הממשלה הישראלי או את התפקיד של נשיא הרשות הפלסטינית ולהתמודד עם אירועים אמיתיים שהראו בסכסוך באמצעות מגוון של כלים פוליטיים, דיפלומטיים, צבאיים, כלכליים, תשתיתיים, חינוכיים, תקשורתיים וכו'. על כל פעולה שהשחקן נוקט במשחק הוא מקבל ניקוד. הניקוד יכול להיות חיובי או שלילי. בכל מקרה, כדי לנצח במשחק צריך לצבור 100 נקודות לכל אחד מבין שני הצדדים בסכסוך. אם השחקן צבר פחות ממינוס 50 נקודות לאחד מבין שני הצדדים, המשחק מסתיים בהפסד. מה זה ניצחון בפיסמייקר? ניצחון בפיסמייקר זה פתרון של שתי מדינות לשני עמים. ולפני שאתם מעוררים פה מהומות, יש לי להגיד שלושה דברים כדי לנסות ולשכנע אתכם שיש בו איזשהו עניין. דבר ראשון, אני מסכימה שזה לא הפתרון היחיד שמוצע כיום לסכסוך, אבל זה אחד הפתרונות המקובלים, בוודאי ברמה הבינלאומית וגם ברמה המקומית לפי סקרי דעת קהל שעורכים בצד הישראלי ובצד הפלסטיני. אבל יש שני נימוקים חשובים יותר. דבר ראשון, כדי להגיע לפתרון של שתי מדינות לשני עמים בפיסמייקר, צריך לנקוט במגוון של פעולות. אם תהיה יותר מדי צבאי, תפרוץ אינתיפאדה שלישית. אם תהיה יותר מדי דיפלומטי, תפוטר על ידי העם מחוסר שביעות רצון. רק מגוון של פעולות יכול לקחת ולהביא אותך לניצחון. והנימוק האחרון, ולדעתי החשוב מכולם, בכל עשרות מחקרים שערכנו עד היום עם המשחק, בקרב ילידים דיגיטליים, גם בארץ וגם בעולם, תמיכה בפתרון של שתי מדינות לשני עמים לא מסבירה ניצחון במשחק. במילים אחרות, אלה שמתנגדים לפתרון מצליחים לפתור את הסכסוך במשחק לא פחות מאלה שתומכים בו, ובכלל, בתור אנקדוטה מעניינת, אידיאולוגיה פוליטית יונית או ניצית לא ממלאת תפקיד אצל ילידים דיגיטליים בניצחון במשחק. גם ימניים מנצחים וגם שמאלנים מנצחים. למה דווקא ניצחון בפיסמייקר? למה כל כך חשוב לנו לחקור ניצחון בפיסמייקר? משתי סיבות עיקריות. דבר ראשון, ניצחון בפיסמייקר מצליח לפתח עמדה יותר מורכבת ומאוזנת כלפי המתרחש. ודבר שני ולא פחות חשוב, שניצחון בפיסמייקר מצליח להראות כישורי מסע ומתן ויכולת יישוב סכסוכים שצעירים תכף כפי שתראו מצטיינים בזה. אז אני רוצה לתת לכם כמה נתונים על מנצחים בפיסמייקר של ילידים דיגיטליים לעומת מהגרים דיגיטליים. מהגרים דיגיטליים נולדו לפני 1980 ולכן היגרו לתוך העולם הדיגיטלי ומדברים אותו עם מבטא קל יותר או פחות. ילידים דיגיטליים ישראלים ממוצא יהודי פותרים את הסכסוך בפיסמייקר בשיעור שבין 30% ל-35% בתפקיד הישראלי ובתפקיד הפלסטיני.
ילידים דיגיטליים ישראלים ממוצא ערבי פותרים את הסכסוך בשיעור שבין 40 ל-45 אחוז בשני התפקידים, ותכף אני אגיד לכם גם למה בשיעור יותר גבוה. וילידים דיגיטליים פלסטינים מהגדה המערבית ומרצועת עזה פותרים את הסכסוך במשחק בשיעור שבין 31 ל-35 אחוז בתפקיד הישראלי ובתפקיד הפלסטיני. עכשיו, רק לשם השוואה, ערכנו לפני כמה שנים מחקר עם חברי כנסת שהם מהגרים דיגיטליים, נולדו לפני 1980 והיגרו לתוך העולם הדיגיטלי. הם פתרו את המשחק בתפקיד הישראלי בשיעור של 10%, מזכירה לכם הקודמים 30, 35, 40, 45 אחוז, ואת התפקיד הפלסטיני בשיעור של 5%. אז יש לילדים הדיגיטליים מה ללמד אותם. מה מסביר ניצחון בפיסמקר? דבר ראשון, ידע. ככל שהידע רב יותר, גדל הסיכוי לנצח, לכן ילידים דיגיטליים ישראלים ממוצא ערבי מנצחים בשיעור כל כך גבוה, יש להם היכרות טובה עם הנרטיבים של שני הצדדים בסכסוך, בטח בהשוואה לילידים דיגיטליים ישראלים ממוצא יהודי ולילידים דיגיטליים פלסטינים מרצועת עזה ומהגדה המערבית. דבר שני, אין הבדלי מגדר. בנות מנצחות ומצליחות לפתור את הסכסוך במשחק לא פחות מאשר בנים, וזה דבר ייחודי בתחום של משחקי מחשב, כי ככלל במשחקי מחשב הביצועים של בנים עולים על הביצועים של בנות. ולבסוף, הפתרון, הניצחון בפיסמקר מוסבר גם במידה מסוימת על ידי היכרות עם שפת משחקי המחשב, כלומר, מישהו שמשחק יותר משחקי מחשב, אבל רק ברמה מסוימת, כי ילדים דיגיטליים אמריקאים משחקים משחקי מחשב פי 2 בממוצע משבוע מילדים דיגיטליים ישראלים ממוצא יהודי וילדים דיגיטליים פלסטינים, אבל האחרונים מנצחים במשחק בשיעור של פי 2 מהם, כי יש להם היכרות יותר טובה עם הסכסוך. מה לגבי רכישת ידע? ילידים דיגיטליים ישראלים ופלסטינים רוכשים ידע על הסכסוך כתוצאה מהמשחק, במיוחד על הצד השני בסכסוך, ישראלים על פלסטינים, פלסטינים על ישראלים. מה לגבי שינוי עמדות? פה זה קצת טריקי. פה זה קצת טריקי כי בטווח הזמן הקצר אין שינוי עמדות של ילידים דיגיטליים ישראלים ופלסטינים לגבי סוגיות היסטוריות בסכסוך כמו התנחלויות פליטים וירושלים. ולגבי אירועים עכשוויים בסכסוך, כמו למשל המבצעים השונים בעזה, כמו למשל גל האלימות מספטמבר 2015, מתי כן מושג שינוי עמדות? בשני מצבים, בטווח הזמן הארוך של חצי שנה ויותר אחרי המשחק, ומושג גם שינוי עמדות כשמשחקים בקבוצה קטנה. למשל זוגות של שחקנים ישראלים ופלסטינים, השינוי עמדות הזה הוא לא רק כלפי הסכסוך, אלא גם שינוי עמדות הדדי של הקטנת סטריאוטיפים ועמדות שליליות הדדיות. ולסיום, אז למה דווקא משחקים רציניים לשינוי חברתי? דבר ראשון, פורמט מולטימדיה, אינטראקטיבי, מעורר עניין, מעורבות, הנאה, מרכך את הסוגיה הנפיצה של הסכסוך. דבר שני, המשחקים כרוכים בעשייה, זה לא רק לשבת ולדבר, אלא גם לעשות משהו, וזה אטרקטיבי בעיני הדור הצעיר. ודבר שלישי, המשחקים מצליחים להציג את הסכסוך בצורה יותר מורכבת מכפי שהוא מוצג בנרטיבים דומיננטיים בשני הצדדים ובאמצעי התקשורת. אז אני מקווה שהצלחתי לשכנע אתכם בקטנה, שמשחקים רציניים יכולים להיות כלי ללמידה לאחר ולפיתוח של עמדה יותר מורכבת כלפי הסכסוך, ובכלל שמשחקי מחשב יכולים להביא לאיזשהו שינוי, בין אם בקטנה ובין אם בגדולה, לגבי מה שמתרחש סביבנו. תודה רבה.